איך השפעת שלך, המורה? שמע בחור, אילו הרגשת עצמי קצת יותר טוב והייתי צריך לקרוא לרופא. מדוע אתה לא במגרש? נדמה לי שהיום יום המשחק שלך. כן, הייתי, אבל רק עכשיו חזרתי מניו יורק עם קבוצת הסיוף. ובכן, אתה עוזב אותנו? כן, המורה, כנראה שכן. מה אמר לך דוקטור טרמר, בחור? אני מבין שהייתה לכם שיחה ארוכה. כן, הייתה לנו בהחלט, שעתיים בערך. ומה אמר לך? ככה, על זה שהחיים הם משחק והכל, ושצריך לשחק אותם לפי החוקים. החיים הם באמת משחק, בחור שיקלה. החיים הם באמת משחק שהם משחקים אותם לפי החוקים. כן, המורה, אני יודע שהם משחק. אני יודע. אז מה, ככה? סבבה לגמרי, מה איתך? אני יודע. שמואל היה לי איזה תלמיד אחד. אתה יודע מה? אני חייב לזוז טוב, אז יאללה ביי. ביי אחי. לא, מה זה היה ביי אחי? מה זה שאתה... אללה, תפסן בשדה השיפוט, אללה, בלבלי אותו. וואלה, איפה אני? וואו. הלו. מי זה? זה אני, הולדן קופרפילד. אפשר לדבר עם סלי בבקשה? סלי ישנה, מדברת סבתא של סלי. למה אתה מצלצל עליה בשעה כזאת, הולדן? אתה יודע מה השעה? כן, אני יודע מה השעה, אבל אני רוצה לדבר עם סלי, זה חשוב לי מאוד. תני לי אותה בבקשה. סלי ישנה, אדוני הצעיר, צלצל עליה מחר, ליל מנוחה. תעירי אותה. היי, 1, 2. הולדן? זאת אני, מה קרה? סלי, זאת את? כן, תפסיק לצרוח, אתה שיכור? כן, תראי, אני אבוא בערב חג המולד, בסדר? ונקשט את העץ המחורבן, בסדר? היי, סלי. כן, אתה שיכור, לך לישון. איפה אתה? מי נמצא איתך? אף אחד, אני ורק אני בעצמי, הם חיסלו אותי. כנופיה של רוקי חיסלו אותי, את יודעת? סלי, את יודעת? אני לא שומעת אותך, לך לישון, אני צריכה ללכת, תצא אליי מחר. טוב, לילה טוב, ביי מותק, סלי חומד שלי. יאללה, ביי, לילה טוב. טוט. וואלה פיפ, אתה לא יודע איזה חיים קשים יש לי. כולם הביאו לי מכות, עזבו אותי, נטשו אותי. אני לבד. אפילו סלי לא רוצה אותי. אני מסתובב לי פה שיקור, כמו איזה שיקור. אני עזוב ברחוב, אף אחד לא רוצה אותי ואני מדבר לעצמי. יאללה, סלמת. מה אתם רוצים? שום דבר מיוחד, רק $5. שילמתי לה כבר, נתתי לה $5, תשאל אותה. זה עולה $10 בחור, אמרתי לך, $10 בשביל דפיקה. $15 עד הצהריים, אמרתי לך. אתה לא אמרת לי, אתה אמרת $5 לדפיקה ו15 עד הצהריים. תפנה את החדר בחור. בשביל מה? תן לעבור בחור. בסדר בחור, תן אותם. אני צריך לחזור לעבודה. אמרתי לך אולי 10 פעמים שאני לא חייב לכם פרוטה. אני נתתי כבר 5. תפסיק כבר קשקש ותן אותם. למה שאני אתן לך עוד $5? אתם רוצים לחלוב אותי. תן אותם בחור. לא. תן אותם. בחור, אתה תכריח אותי ללטף אותך קצת? אני לא חייב $5, ואם תיגע בי אני אצעק. אני אראה את כל המלון ואת המשטרה ואת כולם. תעזוב אותי. תסתלקו מהחדר שלי. תן אותם וסתום את הפה. תעזבי את הארנק שלי. סתום את הפה. יא רבק, עוד שניה אני מוציא את האקדח, דופק לך כדור בראש, יא מנמניה. לא, זהו, אני מתקשר למשטרה. לך תקשר, מה אתה עושה פה פוזות? אתה יודע כמה פעמים אני ברחתי מהמשטרה, יא זבל. אני כן ברחת, אתה חושב שתוכל לחלוב אותי? אתה בא לבן אדם מסכן פה במלון, בא לסנג'ר אותו? אתה בא להסתלבט? וואלה, אתה דפוק אתה לא יודע עם מי אתה מתעסק. די, תעזוב אותו, די. בוא נלך, לקחנו את הכסף ונלך מפה, וזהו, להתראות, ביי לך בחור. היי, מה העניינים? שום דבר, יש לי אחות קטנה שלומדת רק בכיתה ד' המחורבנת, את בערך טובה כמוה. לא, אתה עושה אחריך את הפה שלך. מאין אתן בנות? מה? אל תעני אם לא מתחשק לך, אני לא רוצה שתתאמצי. סיאטל בוושינגטון. תענוג לשוחח איתך, את יודעת? מה? מתחשק לך לרקוד קצת?
לא משנה לי. היי, בן, כמה אתה בכלל? או, בחייך, אל תקלקלי את הכל. היי, תרגיע. איך יקר? מה לעזאזל יש שם בתיק הזה? אני לא צריך שום דבר, אני עושה כמו שאני. אפילו את התיקים שיש לי בתחנה אני לא לוקח. מה לעזאזל יש לך שם בפנים? הבגדים שלי, אני באה איתך, מותר לי, בסדר? מה? זה לא כבד, כל מה שיש לי בפנים זה 2 שמלות במוקסיקנים שלי, והתחתונים והגרביים ועוד כמה דברים. תנסה, זה לא כבד, תנסה את זה. אסור לבוא איתך, אולדן, אסור לי בחייך. לא, תסתמי את הפה. למה אסור לי בחייך, אולדן? אני לא עושה כלום, אני רק אבוא איתך, זה הכל, אני רק את את לא תקחי שום דבר, את לא באה איתי, אני נסע לבד, את תסתמי את הפה. בחייך, אולדן, בחייך, תדע לי לבוא איתך. את לא באה, אז תסתמי את הפה, תני לי את התיק הזה. נו, בבקשה, נו, בבקשה. מה את רוצה? להשתתף גם בהצגה? נו, בבקשה, אולדן, בבקשה, נו, למה אתה אח כזה? למה? אתה לא מבין שזה חשוב לי להיות איתך שם? בואי.